שלום רב לכם. אורח מחוץ לזמן היום הוא פרופסור אמריטוס במכון ליהדות זמננו שבאוניברסיטה העברית בירושלים. הוא נחשב לאחד מבחירי חוקרי השואה בעולם ועמד בראש המכון הבינלאומי לחקר השואה ביד ושם. הוא משמש יועץ אקדמי של יד ושם, חבר במועצת יד ושם וחבר בוועדה המדעית של יד ושם. האורח שלנו הוא חבר האקדמיה הישראלית למדעים ומשמש יועץ בינלאומי לחינוך זיכרון ומחקר השואה ולמניעת רצח עם. הוא שימש יועץ לפרויקטים רבים העוסקים בשואה ובין השאר לסדרה שואה של קלוד לנצמן ולהצגה גטו של יהושע סובול. הוא יקיר העיר ירושלים, זוכה פרס אמת וחתן פרס ישראל בתחום חקר ההיסטוריה של עם ישראל. שלום פרופסור יהודה באואר. שלום רב. תראה, זה קצת קשה להחליט באיזה נושא להתחיל את השיחה איתך, אז אולי נתחיל בנושא שלא מרבים לדבר בו אצלנו. אתה טוען שרוח האנטי-ליברליזם מתפשטת גם אצלנו וגם בעולם, נכון? אתה יכול להסביר? כן, אני חושב שזה תהליך שהתחיל לפני מספר שנים די רבות בסך הכל, מתגבר, הוא גלובלי. יש משהו משותף, קשה לתפוס את זה, אבל זאת עובדה, כן. בין נניח הדיקטטורה הקומוניסטית בסין לבין מתנגדיה הלאומנים ביפן. הדיקטטורה בתאילנד, השלטון הלאומני בהודו, הדיקטטורות באפריקה כמו אתיופיה, אריתריאה, הנטייה האנטי-ליברלית המובהקת היום בפולין ובהונגריה, כמובן השלטון החצי אוטוקרטי או שלושת רבעי אוטוקרטי ברוסיה, ועד לדרום אמריקה ולמר טראמפ בארצות הברית. ויש דברים משותפים. הדברים המשותפים הם פגיעה כזאת או אחרת בזכויות הפרט, בחירות הפרט, חופש הביטוי, בחירות דמוקרטיות, הגנה על מיעוטים, שוויון מגדרי וכיוצא באלה. ומשום שהדבר הזה הוא גלובלי, הוא גם במידות שונות ממקום למקום. ואני לא מתעלם מן השוני הזה, אבל הנטייה הזאת היא באמת כללית ביותר. ואתה אומר שהיא בשנים האחרונות מתגברת? כן, אני חושב שזה מתחיל בעצם מנפילת ברית המועצות. ואחר כך לאט לאט זה עולה. יש לזה גם התנגדות, זאת אומרת, כל פעולה אנושית, אני חושב, יש לה נטייה לדיאלקטיקה. כלומר, כשיש כיוון אחד, אז יש גם כיוון מנגדי. זרמים הפוכים, כן. אז אם למשל, אם לוקחים את אסיה שוב, כן, אז השלטון, אמנם הבעייתי של או סאנג סו צ'י בבורמה, כן? או באוסטרליה, השלטון השמרני שהוא ליברלי, באירופה הניסיון הרציני מאוד של אנגלה מרקל לשמור על העקרונות האלה במסגרת מרכז ומערב גרמניה. די בשלב של כישלון עכשיו. זה לא כישלון, זה מאבק. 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 אותו דבר לגבי ארצות הסקנדינביות, קנדה, ונניח במרכז אמריקה, ישנה מדינה יחידה בעולם שהחליטה שהיא לא רוצה צבא. קוסטריקה. אז יש צורות שונות של ההתנגדות לגל הזה. האם יש לזה סיכוי? אני לא יכול להגיד. אתה אומר את זה, אני זוכר שבפעם הראשונה שנשיא מדינת ישראל ערך ביקור רשמי בדרום אמריקה, בין השאר גם בקוסטריקה, זה היה זלמן שזר, והיו צריכים לקבל את פניו בקוסטריקה ב-21 מתחי כבוד, אז קוסטריקה הייתה צריכה לשאול תותח מאחת השכנות שלה.
נכון. וזה לא מדינה כל כך קטנה, בכל זאת זה 4.5 מיליון בני אדם. וזה רק דוגמה, כן? זאת אומרת, יש גם תנועה נגדית. האם התנועה הנגדית הזאת תצליח או לא, אני לא יכול להגיד. יש מאבק מודע, מודע, וזה חשוב מאוד, של מספר ממשלות בעולם להגן על הליברליזם הזה, כן? על ידי מניעת זוועות המוניות, על ידי הגנה על חיי אדם. בסופו של דבר, על ידי התנגדות ההתארגנות הזאת, כמובן, בישראל אף אחד לא מדבר על זה, כי מי מתעניין רצח עם, כן? רק מפטפטים על השואה. אני עוד רגע אגיע איתך גם לדבר איתך על רצח עם, כן, דשת עוסק בזה גם. אבל להערכתך, יש נסיבות היסטוריות שעומדות מאחורי גל ההתפשטות הזה שאתה מדבר בו, של הרוח האנטי-ליברלית בעולם? כן, כן. יש נסיבות היסטוריות? אני חושב שיש פה תחושה כללית של עייפות מממסדים. כל ממסד. למעשה, למשל, הגישה של דונלד טראמפ מבוססת על הדבר הזה, על ההתנגדות לממסד בתור שכזה. זאת אומרת, זה מעין אנרכיזם, אבל לא אנרכיזם שמאלי, כן? אם כי גם אצל ברני סנדרס אפשר היה לראות דברים קצת דומים לזה, כן? בכלל, המושגים האלה של שמאל וימין, שגם אני משתמש בהם, שיש להם עדיין תקפות מסוימת, בייחוד בישראל. אבל פה הם לא רלוונטיים בעצם. אבל לאט לאט הרלוונטיות של שמאל וימין יורדת. אם אמרתי שמרקל באירופה היא מנהיגת הליברליזם, היא ראש מפלגה שמרנית, אותו דבר באוסטרליה. לעומת זאת, בקנדה למשל, זאת היא נטייה מובהקת לשמאל, כן? ברור. אז המושגים האלה, אני אומר, עדיין תקפים, לא כפי שהיו בעבר. תגיד, להערכתך, יש אפשרות או דרכים לבלום את הנטייה הזאת? זה אינני יכול לומר. אני היסטוריון, לכן יש לי קושי עצום לנבא את העבר. אני יודע שהיסטוריונים לא אמורים לנבא את העתיד, אבל בתוך ההסתכלות שלך, יש דרכים לבלום התפשטות ליברלית כזאת? כן, התחלתי לומר את זה, שיש מודעות באופן חלקי לפחות, ומלאה אצל אנשים מסוימים, פוליטיקאים מסוימים בארצות מסוימות, שמתאגדים, או הממשלות נאמר, נותנות יותר ויותר אפשרות להתאגד, אולי בעתיד איזשהו גוש באום שיוכל ללחוץ על מועצת הביטחון וכן הלאה, כדי למנוע את הדברים הגרועים ביותר. למשל, במרץ השנה היה כנס עצום של 58 מדינות במנילה שבפיליפינים, שסיכמו על מתווה בסיסי כזה, בכל זאת 58 מדינות, שחלק גדול מהם הצטרף ליוזמה הזאת. זה נקרא גאמק, זה ראשי תיבות באנגלית של פעולה גלובלית נגד זוועות המוניות. והיא מנוהלת על בעיקר, לא מנוהלת, היוזמה היא בעצם של הממשלה השוויצרית. וישנו ניסיון מובנה לשתף ניתוח מדעי של הנתונים בכל העולם, גם הכמותיים, זאת אומרת, עובדות בשטח, איפה הסכנות. למשל, הקבוצה שאני שייך לה, זה לא ניבוי, לא ניבוי, אבל אמרנו, יש סכנה רצינית, לפני 6 שנים, שההתפרצות הקרובה ביותר עלולה להיות בסוריה. בסוריה. עוד לפני שהתחילה מלחמת. שנה לפני שזה התחיל. שנה לפני. כן. כיום אנחנו מדברים. זאת אומרת, כן זיהיתם נסיבות היסטוריות שיכולות להביא לזה. זיהינו קווים מסוימים. אי אפשר לנבא. אבל אפשר לזהות קווים מסוימים שאם לא יעצו אותם, יש שנה של התפתחות כזאת. אתה רמזת קודם על עניינים של זוועות אנושיות כמו רצח עם, ואני תכף אגיע לזה, אבל אני רוצה לשאול אותך ככה, תראה, אתה כבר הרי יותר מ-50 שנה עוסק בחקר השואה. נכון.
זה מאוד מעניין לדעת, האם האופן, דעתך, האם האופן שבו הפכו הרצח והרוע בגרמניה הנאצית לדבר שבשגרה, עד היום, כל כך הרבה שנים אחרי, בעצם זה איזשהו דבר בלתי נתפס בשיח האנושי. לא, הוא לא בלתי נתפס בכלל. זאת הייתה פעולה אנושית שאפשר להסביר אותה, הסבירו אותה, ואני חושב שבצורה די מספקת. כל הטשטוש הזה שנעשה גם אצלנו, שלא נתפס ואי אפשר להבין וכו', mm-hmm. זה הכל כדי לחסות על האמת. האמת היא זוועתית, אפשר להבין אותה. היא, מה שמייחד את השואה זה לא זה לא הברוטליות, הסדיזם, הזוועות הנוראויות שקרו שם, כי זה היה כבר לפני כן. מה שמיוחד בשואה זה קודם כל הגלובליות שלה, הכוונה הגרמנית בסופו של דבר, לא רק של הנאצים, צריך לזכור את זה. לא כל הגרמנים שעשו את זה היו נאצים. להרוג כל יהודי בעולם, ללא יוצא מן הכלל. השמדת עם. השמדה, לא השמדת עם, גלובלית. גלובלית. השמדת עם זה כבר, זה לא דבר חדש כל כך. אבל גלובלי זה חדש. אידיאולוגיה לא הייתה אף פעם, לא היה אף פעם רצח עם בהיסטוריה, שלא היו לו סיבות פרגמטיות. כאלה או אחרות. אצל היהודים לא הייתה סיבה פרגמטית. את הרכוש יכלו לקחת ממילא. ליהודים לא הייתה טריטוריה, ללא יהודים לא היה צבא, ליהודים לא הייתה נוכחות פוליטית כלשהי. אז בשביל מה רצחו אותם? בשביל אידיאולוגיה. אידיאולוגיה שמקורה כמובן באנטישמיות העתיקה עוד לפני הנצרות וכך בתוך הנצרות. והיא לא קיימת. האידיאולוגיה הזאת, לא קיימת רגע, האנטישמית, לא קיימת בשלושת רבעי מן העולם. בסין, בהודו, ביפן, חוץ ממיעוט נוצרי שעשה תעמולה אנטישמית לפני אז כמה עשורים. אין, לא הייתה אף פעם אנטישמיות. זה רק באזורים ששם התרבות היא כביכול מונותאיסטית, נוצרית, מוסלמית וכן הלאה. עכשיו שאתה רגע אחד אמרת מוסלמית, אז זה ממש קופץ, השאלה מתבקשת. כשאתה רואה היום את ההתפשטות של האסלאם הרדיקלי, גם באזורים שונים בעולם, במזרח התיכון ובאזורים אחרים, וגם באירופה, גם באירופה המערבית, אתה יכול לעשות השוואה בין מה שהיה לבין מה שקורה עכשיו? זאת אומרת, כך למשל, לא רוצה עוד פעם לחזור לגרמניה הנאצית, אבל הבולשביזם הסובייטי בזמנו. יש קווים דומים בהתפתחות של האסלאם הרדיקלי לאותם קווים שהיו אז? אני חושב שכן. אני נורא נזהר מאנלוגיות. אתה כן נזהר. מאוד מאוד. מדוע? רוב האנלוגיות לא עובדות. לכן אני לא אומר אנלוגיה. אני אומר, כמו שאתה אמרת, קווים מסוימים דומים. בשלושת המקרים זה כאין דת או דת, כן? כי הנאציזם זאת הייתה דת, והאמינו בפירר בתור המשיח. בבולשביזם הסובייטי ודאי וודאי, כן? סטלין אמר, סטלין סקזל, זה סוף כל ויכוח. זאת האמונה. כן. זאת האמונה, וכמובן באסלאם הרדיקלי. עכשיו, שלושתם כמובן אנטי-דמוקרטים קיצוניים. שלושתם ניסו או מנסים להשתלט על העולם באמצעי כוח ברוטלי, גנוסידלי, זאת אומרת, מלווה בכל מקרה ברציחות עם. עכשיו, ההשוואה הזאת היא כמובן, אני אמרתי, אנלוגיות בדרך כלל לא עובדות, כן? אבל חשוב מאוד לראות את הקווים המקבילים יחד עם הקווים המפרידים. האסלאם הרדיקלי הוא סכנה לכל העולם כולו, קודם כל למוסלמים. ברור. ולכן הניסיון לגייס מוסלמים אנטי-רדיקליים,
מאמינים, אנטי-רדיקליים, להילחם באסלאם הרדיקלי, זאת הדרך היחידה לעשות את זה. ושוב, בארץ לא דיווחו על כלום מן הניסיונות האלה של האסלאם האנטי-רדיקלי. יש דבר כזה. אז זה מאבק שמשתלב בתוך מה שדיברנו קודם על הגל האנטי-ליברלי וההתנגדות לו. אבל זה נכון שאתה במחקרים שלך טענת בזמנו שנגיד השואה וכל תוכניות של הנאצים בזמנו לא תוכננו מראש. זה קרה, אבל זה לא תוכנן מראש. עכשיו כשאתה בוחן את האסלאם הרדיקלי, אתה רואה גם פה ששום דבר לא מתוכנן מראש? באופן חלקי כן. איך? לא מתוכנן. לא מתוכנן. האידיאולוגיה מדברת על השלטון הגלובלי של האסלאם. האידיאולוגיה הנאצית לא התחילה ככה. זה התפתח במשך הזמן. הנאצים עד 1941 לא ידעו שהם ילכו לנסות להשמיד את כל העם היהודי. זה התפתח כתוצאה מאידיאולוגיה שהעניין הזה היה כלול בה כגרעין. אבל כגרעין לא מודע שמתפתח במשך הזמן. גם האסלאם הרדיקלי היום לא יודע שהוא ירצה להשמיד את העם היהודי? לא, לא. הוא אומר את זה במפורש. זה ההבדל. כן? זאת אומרת, פה יש זה... כן משהו מתוכנן. כן, מראש. לא. אני אמרתי, יש תכנון חלקי. זאת אומרת, יש אידיאולוגיה שמביאה לדבר הזה. כמובן, אין היום, למרות כל התעמולה שאומרת נרבוש את רומא ואת וושינגטון ואת פריז ואת ברלין, אין תכנון צבאי או פוליטי איך בנאצי. לעשות את כן, זה. איך לעשות את זה. אבל הכוונה ישנה. והדבר הזה מתבסס על התפתחות שמתחילה במזרח התיכון, אבל היא לא מוגבלת למזרח התיכון. כן, אז איך אתה רואה באמת ההתמודדות של מדינות אירופה היום עם הגל הזה של האסלאם הרדיקלי? אני קודם כל אני חושב שההתמקדות באירופה... במיוחד עם הגל הזה העצום של הפליטים שמגיעים. כן, הפליטים האלה בורחים מן האסלאם הרדיקלי. כן? אז יש בתור זה, כמובן, אני מתאר שוטלים לעצמי. שוטלים כאלה וכאלה. שוטלים אנשים, אבל הגל הוא בריחה מן האסלאם הרדיקלי. והוא לא מאיים על אירופה? הוא מאיים על אירופה, לא בצורה כמו שתופסים את זה. כי המיליון הפליטים שהגיעו לאירופה, זה חלק 1 ל-500 של האוכלוסייה האירופית. ומאחר שיש ירידה בילודה, בכל אירופה, ולגבי גרמניה למשל, ישנם מחקרים שמצביעים על כך שבעוד מספר שנים יהיו שם חסרים 3.5 מיליון כוחות עבודה. אז הניסיון הזה של מרקל, איכשהו לקלוט או חלק מן הפליטים, הוא לא כל כך אירציונלי, יש מאחורי זה גם איזשהו רציונל מעשי. אבל כמובן, בבת אחת הזה, כן? החוסר האפשרות לברור בתוך הקבוצות האלה, את אלה שבאמת רוצים וכן הלאה, כמובן שזאת סכנה. וההתמקדות שלנו למשל, במה שקורה באירופה, הוא קצת מוגזם. מוגזם? כן, משום שהסכנה היא לא כל כך אירופה. יש סכנה כזאת, אין שום ספק. אבל הסכנה היא של האסלאם הרדיקלי במזרח התיכון ובאפריקה, והתפשטות של זרועות כאלה ממנו בכל העולם כולו. לכן למשל, לכן אני חושב שקיימת גם האפשרות הזאת של פעולת נגד, כן? כי זה, אם זה עניין גלובלי, אז גם פעולת הנגד צריכה להיות גלובלית. כן. עכשיו יש השאלה האחרונה בהקשר הזה שאני חייב לשאול אותך. אתה רואה קשר בין התגברות אסלאם רדיקלי מצד אחד, בעיקר באירופה, לבין האנטישמיות? זאת אומרת, מה שאני בעצם שואל, כשמתגבר אסלאם רדיקלי, יש פחות אנטישמיות או להפך? זה קשה. או שאין קשר? לא, לא, יש קשר, אבל הקשר הוא מסובך מאוד. העניין הוא האסלאם הרדיקלי באירופה צומח מן העובדה שהחברות האירופיות לא הצליחו לקלוט
את גלי ההגירה המוסלמים הקודמים. לבד, למשל, מגרמניה, ששם... את הטורקים, את ההגירה מטורקיה. הטורקים דווקא די נקלטו. לא בצורה מלאה וכן הלאה, אבל בהחלט כן. אנשים בעלי השפעה פוליטית רצינית מאוד בגרמניה, ממוצא טורקי. כלומר, כן. ובמקומות אחרים, כמו בצרפת, בארצות השפלה, במקומות אחרים לא. ככל שנקלטים יותר מוסלמים, כך יש פחות אנטישמיות. יש פחות אנטישמיות. כן. משום שהאנטישמיות היום באירופה, בחלקה הלא קטן, קשה מאוד לעמוד את זה מבחינת אחוזים, היא אנטישמיות של דור שלישי ורביעי של מהגרים מוסלמים, שלא נקלטו. לכן, ב-2004, למשל, המשלחת הישראלית ל-OECD, לארגון... OECD. כן, OECD זה נקרא פה, הציע יחד עם המשלחת הגרמנית, לאחד במחלטה אחת מאבק נגד אנטישמיות ומאבק נגד שנאת האסלאם, האסלאמופוביה. הבנתי. משום שאנחנו ראינו אז, הייתי שותף לעניין הזה, ראינו אז שהמאבק נגד אסלאמופוביה הוא מסייע למאבק נגד אנטישמיות. עכשיו בוא נדבר על רצח עם, שאתה כבר הזכרת אותו פה כמה פעמים, כי אתה עוסק בזה ב-18 השנים האחרונות. כן. יש סימנים שמעידים על אפשרות של רצח עם גם בימינו? נו, הוא קורה. למה? מה, יזידים? זה לא רק יזידים. אם למשל לוקח את המושג של רצח עם, הרי הוא בוויכוח. אם אתה לוקח את ההגדרה... מה שקוראים בנוסאי. כן, אבל ההגדרות הן מאוד בוויכוח. יש הגדרה של האום, אבל היא מאוד לא מספקת. למשל, אותה קבוצה גדולה של מדינות שהתכנסו במרץ השנה בפיליפינים, שדיברתי עליה, קיבלה את ההגדרה של אחד מהקבוצה שאני חבר בה, שמגדירה זוועות המוניות כפשעי מלחמה, פשעים נגד אנושות, טיהור אתני ורצח עם. כאשר ארבעת המושגים האלה נשארים במקומם, אבל בגלל המעברים מאחד לשני וחוסר הבהירות של עצם המושגים האלה, כדאי לכלול אותם במושג ביחד. אחד. כן. עכשיו, המאבק הזה הוא מאבק, אני אמרתי כבר, גלובלי, ולמשל מה שקורה היום בסוריה, לפי ההגדרות האלה, זה רצח עם. כן? אז זה לא עניין האם זה יכול להיות, זה קורה. זה קורה. ועם היזידים זה הדבר הקיצוני ביותר. לא רק יזידים, לפי הגדרת האום, רצח של קבוצה דתית מובחנת, כן. זה רצח עם. עכשיו, מה שקורה בעיראק הצפונית, למשל, תחת שלטון המדינה האסלאמית, לא, הדאעש, כן, זה לא רק יזידים, נוצרים. וגם מוסלמים. כן, אבל לא כל המוסלמים. בכל האזור הזה אין יותר נוצרים, הם הושמדו. והעולם הנוצרי לא הצליח להגן עליהם. אז מה העולם צריך לעשות? הוא צריך להתאחד, וזה מאוד קרה. לכן כל הניסיון הזה... מה שהאמריקאים והרוסים כן, עושים, כן. זה לא מספיק. נכון, לא, אמריקאים, רוסים ומדינות... הודים, סעודים, טורקים, מצרים, כל אלה שיש להם עניין בזה להפסיק את הזוועות האלה. כי זה לא עוזר לאף אחד. בסופו של דבר אנחנו חיים בעולם קפיטליסטי. הסוציאליזם נכשל מבחינה זאת, כן? אז אם אנחנו רוצים למכור סחורות, אז אנשים מתים לא קונים סחורות. אנשים נורא עניים גם כן לא קונים סחורות. זאת אומרת, זה מנוגד לאינטרס בסופו של דבר, גם של המעצמות הגדולות. עכשיו, יש ויכוחים נוראים ביניהם, ואחת המטרות של היוזמות האלה שדיברתי עליהן, זה להכריח את המעצמות הגדולות, בעיקר דרך האום, כי אין דרך אחרת. לא שהאום זה עושר כל כך גדול. להכריח אותם לקחת בחשבון את הדברים האלה וללכת לפי האינטרסים שלהם.
נגד ההזוואות האלה. כן. תשמע, יש לי עוד המון שאלות שאני רוצה לשאול אותך, אבל אומרים לי שהזמן שלנו התקצר ותם, אז בעצם לא נותר לי אלא להודות לך שבאת לאולפן שלנו, של התוכנית מחוץ לזמן. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. עוד תוכנית של מחוץ לזמן, גם בשבוע הבא. שלום רב לכם. תודה רבה.